קראתם כותרות בכמעט כל אתר האינטרנט על כוכבת הריאליטי שנעצרה בחשד למעשה מגונה. הסיבה שלא קראתם את מה שהיא במקור, סיבה בכלל טובה, חוק שקובע שאין לפרסם את שמם של חשודים בשתי היממות הראשונות, אבל כשהמשטרה מגיפה חלקי מידע וכולם באינטרנט מנחשים מי היא אותה כוכבת ריאליטי, נוצר סוג של עיוות חדש, עיוות שבו הכותרות לא ממש עולבות את הסיפור, והסיפור הוא שזוכת האח הגדול טל גלבוע נעצרה אחרי שעל פי החשד היא פלשה ללולים, הביאה משם תמונות שבסופו של דבר באמת הביאו לסגירת הלול, ויד אנחנו נשמע ממנה מה עבר עליה בחקירה ואיך הגיעו למעשה מגונה בכלל, להאשמה שלה במעשה מגונה, אבל קודם כל דברים שהיא אמרה ביציאה מהחקירה. בוקר, הבנתי שהגיעו שני שוטרים לבית שלי כדי לקחת אותי לחקירה בנוגע לתמונות שצולמו בלול של בולנדר. ארבע שוטרות, שתיים מחזיקות אותי, וכששילבתי את הרגליים חזק, כי לא התחשק לי שיפסקו לי את הרגליים, אז פשוט פתחו לי אותה לרווחה, ואז רשמתי בהטרדה מינית. כן, נגיד שהלול לא נסגר, אלא הושמדה בו תוצרת, ועכשיו נגיד שלום לטל גלבוע שלו. היי גיא, מה נשמע? אז זה הרגע לגלות, את אותה כוכבת ריאליטי שנחשדה באותם דברים, אבל הסיפור, בואי תספרי אותו, יותר שונה ומורכב. הרבה יותר מורכב, הרבה יותר עצוב, וגם, אתה יודע, מטריד נורא. לפני בערך ארבעה חודשים תיעדנו השמדה של התרנגולות. את כל התרנגולות המטילות משמידים אחרי שנתיים בחשמול. עכשיו, אני רק מראה תמונה אחת מתוך מה שצולם שם, אנחנו רואים איך הביצים הטילו אותן ליד גופות, מכוסות כמובן בצואה. היו הרבה כתבות בכל מיני מקומונים, וככה הבנתי שבעצם הולנדר הגיש תלונה במשטרה על השגת גבול או משהו כזה. אתמול יצאתי מהבית, והתברר לי שכשאני לא הייתי בבית, הגיעו שני שוטרים ממשטרת כפר סבא עד אליי הביתה, כשיש לי שלוש בנות בבית, חופש גדול, כדי לקחת אותי לחקירה, והגעתי היום ב9:30 בבוקר לתחנת המשטרה, ועוד לפני שהחלה החקירה, החוקר בשם ירון טולדנו אמר לי שאני נדרשת לעבור חיפוש, ושאלתי עכשיו על מה ולמה. אני נדרשתי להגיע לחקירה, הגעתי, למה אני צריכה לעבור חיפוש? הייתה שם התעקשות במשך איזה 20 דקות, את תעברי חיפוש, אם לא תעברי חיפוש ככה, אם לא תסכימי, את תעברי חיפוש בכוח. הביאו ארבע שוטרות, הכניסו אותי לחדר, וכל שוטרת החזיקה יד ימין, רגל ימין, רגל ימין, רגל שמאל. אני קשה לדבר על זה, באמת. שנייה רגע. וואו, הכל בסדר, אנחנו כמובן מבינים אותך לגמרי. אני אמרתי אונס, בתחנת משטרה. כשהידקתי את הרגליים חזק, אז ורה, הקצינה, אמרה לי, את מתנגדת, את ממשיכה להתנגד, את מפעילה אלימות. אמרתי לה, אני מהדקת את הרגליים. פסקו לי את הרגליים בכוח, ממש. זה מה שעברתי שם. כן. ואחר כך הואשמתי בהטרדה מינית, ו... אבל איך זה מתגלגל לזה שמכל הסיפור הזה, שאני באמת מאמין לך, אבל בסוף מגיע לזה שאת חשודה בהטרדה מינית. איך זה קורה? מה... המשטרה ציינה שנעצרתי עקב מעשה מגונה. אני לא נעצרתי על הדבר הזה, נעצרתי בגלל שסירבתי לעבור חיפוש. וכשהייתי שם, הרמתי את הגופייה, אמרתי, אין עליי כלום, אני אפילו בלי חזייה. ואז הוא אמר לי, לעורך דין שלי הוא אמר התערטלות, לי אחרי זה הוא אמר הטרדה מינית, וכאשר המשכתי לשבת איתו בחדר החקירות, אמרתי לו, אני לא מצליחה להבין את זה. כשאני הייתי בצבא והייתי קצינת אש, בעולם לא היה מצב שהקורבן והמקרבן באותו חדר. אז הוא אומר לי, אל תדאגי לי, הכל בסדר. אז אמרתי לו, אז אתה מוטרד מינית או לא? כן. האמת היא שאת לוחמת ותיקה, ועדיין מכל הפעמים שדיברנו איתך על המטרות הנעלות של שמונת מלחמת, לא שאלתי אותך כל כך נרגשת, כמעט, כי זו הייתה חוויה שהיא מעבר למה שהיית מוכנה להקריב במסגרת המאבק הזה? אני אעמוד בכל דבר שאני אדרש לו, אבל אתה יודע, רק לפני שבוע היינו יחד בבית הנשיא, ושמענו את הנשיא מדבר בשבח האקטיביסטים שמשפיעים על החברה, ואני מוצאת עצמי היום נלחמת, סוגרת רגליים כדי שלא יפתחו לי אותן. ואולי צריכה פעם אחת להגיש תלונה למח"ש. לא שזה עוזר בדרך כלל, אבל את יודעת, החזרת מלחמה שער. זה לחלוטין הולך לקרות הפעם, עורך הדין שלי כבר עצבני, הוא אומר לי כל הזמן, יש את העניין הזה של מעצרי שער, ואת אף פעם לא מגישה תלונות, את תמיד אומרת אין לי זמן, אין לי זמן, היום זה יקרה, תוגש תלונה למח"ש כלפי כל מי שהיה שם, זה היה פשוט נורא, אוקיי. נורא. טל גלבוע, תודה רבה, אני קורא לתובדים שלך, תודה. תודה בכל זאת, הנה תגובת המשטרה.